נו. היי, זהו. לא כפרה, אבל שעבר מה נראה לך שם? זה לא מה קרה לך, זה בסדר, זה מתה. וחשבת לעשות... ממש חם לי. אני לא רואה כלום, יואו, חכו רגע. היי. קוראים לי אור. לא, רגע, ככה יותר מגניב. אוקיי. אז אני ממש אוהבת את עצמי, אני חולה על עצמי. יואו, יש לי גם ציצי ענק. רגע, אני לא יכולה לנשום, יש לי חיננה. שנייה, רגע. ענק. אוי. נגעתי מקודם בתחת, והכנסתי עליהם לפה. אני לא יכולה ליד, זה מצחיק אותי. זה בשביל לראות.